אנחנו ממשיכים לסכם כאן את השנה שחלפה, שנת 2021, והפעם, מה קרה לפערים בחברה? אז ככה, הכלכלה הישראלית נכנסה לקורונה כשהיא הייתה כלכלה דואלית, שבגדול, אם אני מרדד את זה, זה אומר שהיה לנו את ההייטק וכמה לוויינים שלו ואת כל היתר. תראו שנייה את הגרף הזה של בנק ישראל משנת 2016. הגרף הזה מתאר את השכר הממוצע בכל ענפי המשק. וכאן, בפינה העליונה, עם השכר הממוצע הכי גבוה, זה ההייטק. ולידו יש את הלוויינים, פיננסים, ענפים ביטחוניים, כל מיני כאלה. הקו הזה באמצע הוא השכר הממוצע במשק. וכל הענפים האלה כאן, שמתחת לקו, אלה ענפים שבהם השכר נמוך מהשכר הממוצע. רוב ענפי המשק, שני שליש, נמצאים מתחת לממוצע. ואלה כל הדברים שמרכיבים את החיים שלנו ביום יום. פנאי ובידור, אוכל, חינוך, חקלאות, מסחר, שירותים, ממש כמעט הכל. בקיצור, שתי מדינות לשני עמים. בשנת 2021, הפערים האלה החריפו. אין לנו עדיין נתונים סופיים, אבל ממה שיש לנו כבר עד עכשיו, ראינו למשל שהשכר הממוצע בכלל המשק עלה ב3% בשנה החולפת, אבל בהייטק השכר הממוצע עלה בתקופה הזו ב8%, כלומר שהפערים גדלים. אפשר לראות את זה גם דרך כמות המשרות בענפים השונים. מספר המשרות בכלל המשק עלה בשנה החולפת בקצת פחות מ7%, בתקופה הזו בהייטק כמות המשרות החדשות גדלה כמעט ב10%. עכשיו, למען הסר כל ספק, אין לנו שום דבר נגד ההייטק. כשההייטק פורח, המשק פורח. זה מעלה את הכנסות הממשלה ממיסים, זה מצמיח תעשיות חדשות מסביב להייטק ועוזר גם לענפים אחרים. הכל טוב. חוץ ממה שלא טוב. ומה שלא טוב הוא שהפריחה של ההייטק משפיעה על ענפים אחרים בכך שהיא מושכת עובדות ועובדים טובים ואיכותיים ומשאירה וקום גדול מאוד אחריהם בענפים שמהם הם הגיעו. אנחנו רואים את זה כבר עכשיו בהוראה. קשה מאוד למצוא מורות לאנגלית או מורות ומורים למדעים ומתמטיקה כי רבים מהם הולכים להייטק. וחוץ מזה, וזה מאוד קשה לחימות, פערים כל כך גדולים בין קבוצות אוכלוסייה, בפרט כשהם רק גדלים, אני אישית לא חושב שזה דבר בריא, אני לא חושב שזה מייצר סולידריות חברתית. מה עושים עם זה? לא יודע. מרחיבים את מעגל ההייטק? סבבה, אבל איך זה מסובך? ודורש המון השקעה בחינוך, בעיקר בקרב אוכלוסיות שבהן ממש קשה לעשות את זה. אם נצליח בזה זה מעולה, אבל אם לא, נמשיך להיות כלכלה דואלית עם כל הבעיות של זה.